אז מבחינת הקשתות, אז יש לנו כל מיני סוגים של גבים. המקרה הקלאסי זה שאנחנו מורידים את הקליפה ומשתמשים ישר בטבעת קיץ הראשונה, שהיא תהיה בעצם הגב, שזה בהרבה עצים זה משהו שהוא מאוד נוח וקל וישים. יש עצים שממש עקרונית אי אפשר לעשות את זה. עצים שיש להם עץ לבני שהוא מאוד פריך, והעץ הטוב שלהם זה עץ גרעין. זאת אומרת, חייבים לרדת לפחות את הטבעת הראשונה של העץ גרעין כדי להכין קשת טובה, ברוב המקרים. לא תמיד, אבל ברוב המקרים. נגיד, זה יכול להיות עצים כמו אורביניה, כמו אוסץ' ועוד כל מיני. ויש מקרים בהם הטבעת הראשונה היא לא מספיק טובה. מה יכול להיות? יש לה פציעה. הורדנו קליפה, יש פציעה. בעצים ירוקי נשירים, לא מחתנים כמו הברושים שהכנתם, הטבעת לא מספיק עבה. היחס בין הטבעות הוא לא מספיק טוב. נגיד כאן אם נסתכל, אז הטבעות אפשר לראות שיש לנו, נגיד, ניקח באמצע פשוט משהו שהוא נוח, הטבעת אביב, היחס בעובי שלה לעומת הטבעת קיץ זה בערך 1 ל-3. כן, כאילו אחד כזה זה 3 טבעות אביב. זאת אומרת בעץ הזה יש לי הרבה יותר, באופן יחסי, הרבה יותר טבעת קיץ, דחוסה ואיכותית, ופחות קלקר. תיאורטית זה אמור לייצר קשת יותר איכותית, כי יש יותר עץ דחוס בפנים. אם הטבעות היחס היה, נגיד, כזה, כן, טבעת קיץ, טבעת אביב, אז יש הרבה פחות, באופן יחסי, טבעת קיץ, ויש יותר סיכוי שהקשת תהיה פחות עמידה. אז מה עושים? או שעושים קשת ארוכה יותר מסטייב כזה, או רחבה יותר. פשוט מוסיפים יותר עץ. אז זה יכול להיות מקרה למשל, שאם נגיד יש לי טבעת ראשונה כזאתי, נגיד הגעתי בתחילת הקיץ, כן? והורדתי את העץ, וזאת תהיה טבעת מתחת לקליפה, כי הטבעת קיץ לא הספיקה לצמוח. אז אני יכול פשוט לגרד ולהגיע לטבעת הזאתי. אז הטכניקה שנדבר עליה עכשיו של הגירות של הטבעות, זו טכניקה שהיא מאוד שימושית. למה בקורס אנחנו לא משתמשים בטכניקה הזאת? כי אנחנו עובדים עם ברוש עם עץ שהוא נוח וקל ומחתנים, לא עובדים איתו, אפשר, אבל אין צורך לרדת איתו טבעות. ופה מה שנעשה בעצם, אני הבאתי סתם קורה, פתיחה מהקורה בעצם, שאני יכול להדגים רגע בצורה גסה איך הפעולה הזאת נעשית, פעולת הגירות של הטבעת. וזה סטייב מאותה קורה, סטייב שאני עדיין לא יודע אם הוא יהיה באורך המלא או יהיה עד לכאן פחות או יותר, אבל אתם יכולים לראות שיש בו כבר יחסית, נעשתה בו יחסית עבודה, זאת אומרת נשאר לי כאן לרדת לטבעת הזאת. לא נשאר לי עוד הרבה גירות כאן. כבר אחרי התהליך המסיבי של הגירות. אז זה אני אראה אחרי זה, לפחות חלק מהתהליך. יש את העיקרון, נכון, שהעץ מצמיח כל לשנה הוא מצמיח 2 טבעות. זאת אומרת, טבעת זה משהו שלם. אז כשאנחנו עכשיו הולכים לגרד טבעת ולחשוף גב, להכין גב חדש לקשת, לסטייב, אני צריך בעצם לוודא שאני על אותה טבעת, כדי שלא יהיו הפרות בסיבים. אם יש הפרות בסיבים, הסיב יכול להתרומם בפעולה של המתיחה, זה בעצם העומס הכי גדול שיש על הקשת. אז נגיד כאן במקרה הזה אני אשתמש בפינה, כי זה קל ומהיר להדגים על זה. עכשיו מה שאני אעשה, בשביל הקטע, אני הולך להגיע לטבעת הזאתי. שימו לב שאני מסמן את טבעת האביב. היד שלי זה טבעת הקיץ, אבל אני מסמן את טבעת האביב. כי אני לא רוצה עם כלי חד כזה לגרד עד לטבעת אביב, כי אז אני אצטרך להתעסק יותר בשיוף. מה שאני עושה, אני הולך לגרד עד לטבעת האביב, ואז עם הסקרייפר, לגלף עד לטבעת האביב, ואז עם הסקרייפר אני אגרד את השארית של החומר הקלקרי, ואז יצא לי גב ממש ממש חלק, כמו שיש כאן בסטייב הזה. אז הטכניקה שלי שאני עובד איתה, והראיתי את זה גם לאבנר מקודם, זה אני בוחר את טבעת היד, כן? שהטבעת היד אני אצמד אותה בזיגזג. כן, זאת היא הטבעת שאני מכוון עליה. ואז אני מסמן את טבעת האביב מעל ומהצדדים.
ומה שאני אעשה עכשיו, אפילו עושה לנו אווירה מרגיעה, אבנר. לא. לא, זה כן ראשון מעבר הכל בסדר. ואז מה שאני עושה, אני בעצם רץ עכשיו, וזה היתרון במעילה, במבנה שלה, המבנה בין הטבעת אביב לקיץ, שהוא מאוד קל להבחנה. אני בעצם מסמן לי, אני כבר לא חייב את זה, אבל אני עושה את זה לכם כדי שתהיה לכם רגע תמונה והבנה יותר טובה. ואני בעצם מסמן לי על מה אני הולך עכשיו, עד לאיפה אני הולך להגיע בגילוף. למה זה חשוב? כי אז זה אומר לי, קודם כל יש לי סימן, שאני לא זולג לצדדים, וגם ככה אני מוודא שאני לא עובר את הבאות. זאת אומרת, אני כבר בסימן, אני אומר, אוקיי, זו אותה טבעת בוודאות. הגעתי מכאן לקצה הזה, ופה לקצה של אותה טבעת, אז לא תהיה פה הפתעה. בסדר? פה יש קצת, אולי זה קצת מורכב נראה, כי יש את המבנה של הקורה, איך שהיא בנויה, אבל זה שטויות זה עברית. ואז מה שאני עושה, אני מוודא אחרי זה, שאני נפגש באותו המקום. נכון? נפגשתי באותו המקום? אוקיי, אז בעצם כל הנתח הזה, נתח קצבים, הולך לרדת. בסדר? כל המקטע הזה. איך אני מתחיל? אני תמיד שם פה איזה משהו, כי תמיד פוצע את הבגדים ואת זה. אז אני שם איזה משהו כזה, זה פתיחת בד, סמרטוט, משהו כזה. משהו יציב שאני יכול להתאמך עליו. ואז עם הסכין, אפשר לעשות את זה גם עם גרזן וגם עם סכין גילוף, אבל סכין משיכה זה בפער הרבה יותר איכותי ויעיל מבחינת העבודה. אז בתור התחלה, אני לא מגיע ישר לטבעת שאני מכוון עליו, בדרך כלל זה יהיה טבעת אחת מעל, טבעת קיץ מעל. למה? אני מעדיף רגע את העבודה הגסה, אני עובד עכשיו מאוד מאוד גס. לא להגיע במצב שאני מסכן את הטבעת שהיא אמורה להיות הטבעת יעד. ואני גם ככה לומד את העץ. כשאני עובד עכשיו על סטייפ חדש, ככה אני לומד את העץ. זה השיטה שלי. יש כמה דרכים, דרך אחת, אם יש לכם מלחציים, אז לתפוס את זה על מלחציים, והרבה יותר קל לעבוד על הקצה כשיש לכם מלחציים. כשאני עובד בצורה הזאת, יש לי פה איזושהי בעיה עם הסכין. כן, אני כבר יודע, אני מכיר אותה, אז אני יודע לפתור את זה, אני יודע לגלף כמעט עד, אני עובד פשוט טיפה בזווית, זה סבבה, אבל מי שלא מיומן בזה, ממש יכול לחתוך את עצמו. פעולה כזאת שאתם נכנסים לבטן, זה לא נעים. איזה עוד דברים לפני שמתחיל לעבוד. סכין המשיכה, לעבודות מהסוג הזה, לא לגילוף דברים שהיא צריכה להיות ממש ממש חדה, עדיף שעליו יהיה על הגבול של בין חד לכהה. למה? כי אז עליו נכנס הרבה יותר בקלות. הוא הולך בעצם איפה שקל לו. הוא לא ישסף ממש בקלות את העץ, אבל הוא ייכנס מאוד בקלות בין העץ הקשה לעץ הרך. ואז ירים את זה בעצם. ממש בקלות הוא מרים את המפנה. זהו, אני חושב שאלה ה-90 העיקריים. אז יש שתי טכניקות להתחיל. אחד, זה בעצם להתחיל מנקודה אחת שאני חושף בה בעצם את הטבעת יעד שלי, או טבעת אחת מעל נגיד כרגע, ואז אני בעצם רץ לכיוון השני. אופציה שנייה, אם יש לי את הסימונים, אני יכול להתחיל מהאמצע, לחשוף, ואז אני רץ לפה ורץ לכיוון השני. בסדר, אני אראה לכם את הדוגמה של לחשוף את הקצה. אז מה שאני עושה, אני מכוון כמו שאמרתי, לטבעת אחת מעל, טבעת קיץ אחת מעל. עכשיו בגלל שזאת מעילה, אז אתם יכולים ממש לראות את הטבעות ולספור יחד איתי. ממש רואים את ההבדל. עץ קיץ, עץ אביב, עץ קיץ, כן? זה אני אומר שוב, העבודה כל כך קרוב לגוף, אני לא ממליץ לעשות את זה. בסדר? מה שעדיף במקום כזה, אני עושה את זה כבר, כי אני רגיל, אני מכיר את הסכין ויש לי גם תנועה מסוימת שאני עושה. מה שעדיף במצב כזה,
זה ממש להישען ככה, תכף אני גם אראה לכם את זה שאני יותר קרוב, ולעבוד הפוך. בסדר? עוד מעט אני אראה לכם את זה. אולי גם עוד כמה דברים לגבי הסכין משיכה. אם אתם קונים ממישה, אז באמת זאת הסכין משיכה הכי טובה לדברים האלה. הצורה של הידיות, בדרך כלל סכין משיכה שלהם ידית כזאת, ידית ארוכה, הידית שהיא עגולה, והמבנה שלה והאורך שלה היא מאוד מאוד נוחה לתנועות האלה. יש שם שליטה מעולה בזה. יש סכינים שהן יותר ישרות כאלה, ואז עם הידיות האלה, ואז התנועה היא קצת אחרת. אפשרי, אבל אני חושב שזאת היא אחת הסכינים הכי טובות שיצא לי להחזיק. אם הסטייב היה, אם החתיכת עץ הזאת הייתה קצת יותר ארוכה. אחת מעל, אפשר את הבר הזה רגע? כן. שם את זה פה פשוט כדי לא לראות את המכנסיים. ואז מה שאני עושה כאן, אני עובד הפוך עם הסכין. בעצם אין תרגול כזה, כן? אני לא ממש עכשיו מקפיד על אני רק חושף. זה גם הזדמנות לראות שהעץ נראית בריא בפנים. כן, אולי צריך לראות עוד טבעות. שימו לב שהסכין עוברת חלק, אתם רואים, היא לא מורידה את זה. למה היא לא מורידה את זה? זה קשה יותר. כי זה המבנה, לא, זה דווקא פריך. זה העץ קיץ. כי זה פשוט שקוע. העץ הוא לא חלק ישר, שטוח לחלוטין. אז בדרך כלל בעבודה כזאת עם סכין שחושפים גב, הגב הוא לא חלק לגמרי תמיד. אז במצב כזה, זה עוד לא טבעת יד, אבל במצב כזה, זה ממש לא יהיה חכם שאני אגלף, כי אז אני אוריד מהעובי של הטבעת שאני רוצה. אז במצב כזה, או שמשאירים את זה, או שאפשר להשתמש בכלי אחר, שאני עוד מעט אראה לכם אותו, ושנסיים את החלק הזה. אז בעצם פה, מכאן, זה כבר הופך להיות הרבה יותר קל. כי אני יודע שפה זה כבר היעד שלי, וכל מה שלא זה, הוא צריך לרדת. האינדיקציה שלי, אתם לא צריכים לעשות את זה כזה מהר, כן? האינדיקציה שלי זה שאני מגיע לחומר הנקבובי, הפריך, טבעת האביב. הגעתי לטבעת האביב ואני עוצר. יכולים לראות שיש גם ניואנס באזורים מסוימים שאני מרים את הלהב. צריך ללמוד את זה, זה בהתחלה משהו שעושים אותו מאוד מאוד לאט. הקשת הראשונה שהכנתי הייתה ממעילה כזאת, עם טבעות יותר צפופות. זה היה חתיכת אתגר בפעם הראשונה. להבין שעשיתי את זה כמו שצריך, כי הכנתי אותה לבד. מקומות, תשימו לב שאני עובד איתה גם ככה וגם ככה. אני נוח לעבוד איתה הפוך. בהרבה סיטואציות. זה עדין. אתה רוצה לעשות תנועות עדינות? לא, דווקא זה העדין. או שאתה רוצה עדין, אז זה מושך אליך. זה המנח הטבעי של סכין משיכה. המושך. לי באופן אישי, אני אוהב לשחק עם זה, כי יש מקומות שיותר נוח לדחוף. אז עכשיו מה שעשיתי כאן, זה גם עוזר לי להבין, ללמוד על העץ. אני מבין שיש לי פה איזה גיוונת, כן? אז במקום לעשות את השחיקה הזאת, אתם רואים כאן שכבר כמעט חשפתי יותר מדי, זה לא סוף העולם, כן? זה משתעף והכל בסדר, אבל בטבעת יד שאני אגיע אליה, אני כבר אהיה מודע לזה, כי עשיתי איזושהי עבודת הכנה לפני. אוקיי?
איך אגב לא ישר, איך יש לו כל מיני משחקים, איך הטבעות בעצם... יכולת. כן, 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 אני רק... זה חשוב, לא כולם מבינים את זה. שעץ זה לא דבר... PVC. זה טבעי, לא? כן, אז בעצם זה ה... זה עץ טבעי, האלון הזה. אז זאתי ההכנה. עכשיו אני בעצם, אחרי שהבנתי, למדתי את העץ, כן, הבנתי איך הוא בנוי, איפה האזורים הרגישים, למשל כאן, שאם אני אעבוד חזק מדי, אני ממש אגלח פה חתיכה. אני אראה לכם זה רק בשביל הדוגמה. כן, שאם אני לא מודע לדברים האלה, אז אני שוב מכניס לסכן. אני לא רוצה כזה דבר. זה בעצם יכול להיות נקודה מסוכנת עכשיו. כל זה נשאר טבעת אחת שלמה. גם אם שייפתי פה קצת יותר, ופה קצת פחות, וזה טבעת אחת, עדיין זה שלם. אז יש לזה את החוזק, אבל... חומרת המעובי הטבעת. אם אתה מוריד מעובי טבעת לא ברמה קיצונית, זה לא אמור לפגוע. כי הסיבים נשארים שלמים, אין לך הפרה בין הטבעות. זה מאוד רלוונטי בעצים כאלה שנקראים, בקורס למדנו על זה, זה עצים שנקראים רינג פורוס. זה עצים שיש להם בעצם טבעת אביב מאוד נקבובית וטבעת קיץ מאוד דחוסה. יש עצים, הרבה עצים נגיד בארץ אצלנו, שהם נקראים, אני לא זוכר את השמות בעברית, אבל הם נקראים דיפיוז פורוס. רימון, זית, הר אציל, זה עצים בעצם שיש להם טבעת קיץ וטבעת אביב, אבל אין הבדל בין הטבעות, כי הנקבוביות, התעלות, הן מתחלקות בצורה שווה בין האביב והקיץ. אז בעצם ההפרדה היחידה זה מין איזשהו קו כהה כזה ודקיק שמפריד בין הטבעות. בעצים כאלה זה עוד יותר משמעותי שהטבעת תהיה שלמה בגב, כי מתחת לטבעת השלמה והחזקה של הקיץ יש טבעת נקבובית. זה הסיבה שזה חשוב. אוקיי, אז עכשיו מתחילה העבודה העדינה. ואני בעצם אותה עכשיו אני אוריד בצורה עדינה. ואתם תראו, אני אשאיר בעצם רק את הטבעת אביב, ואז נעבור בעצם לעבודה עם הסקרייפרים. ולטובת הדבר הזה, יש לנו, אופיר, אחרי זה תביא, לא צריך עכשיו, אחרי זה תביא את הסקרייפר שהבאתי. לטובת העבודה הזאת יש גם סקרייפר שהוא מותאם לכל מיני מקומות בעייתיים, שהוא קוראים לו באנגלית גוסנק, כמו צוואר אווז, ברבור, שבעצם איתו יש לו את הפינה, כן, יש לו את הפינה, והכל פה עם פינה, ויש לי פה רדיוסים משתנים, אז אני יכול ממש, נגיד כאן, איפה שאמרתי לכם למה זה לא יורד, כן, אז אני יכול ממש לגרד את זה לאט לאט. כן, עד שאני ממש מוריד את זה. יש לי פינה ממש בעייתית, כן, אני יכול להיכנס כאן. וממש לעקוב על תוואי הגב. עם השקעים, עם כל הדברים שנוצרים. לא תמיד חייבים את זה, אבל זה כלי שהוא מאוד שימושי, אז תכף נראה את השימוש. יש שאלות עד עכשיו? משהו? אני קצת מעלה את הסכין עושה את הזווית הזאת, בגלל זה מאוד נוח עם הידיעות האלה. עכשיו, בגלל שהיא הולכת קצת, סוטה קצת לכאן, אז אני רגע אוריד קצת חומר מפה. קצת חומר. ואז מה שאני עושה, בגלל שיש פה את הדבשת הזאת, את הגבעונת הזאת, אני מעדיף לא להיכנס מכאן, זה אפשרי אבל פחות נוח, אני מעדיף לבוא רגע, להוריד קצת חום דווקא מהכיוון הנגדי. בזהירות כמובן לא להיכנס פה ברבק. לעבוד באותו אופן, שאני מתקרב לעשות את התנועה הזאת. עוד מעט.
אוקיי, אז כאילו צריך לדעת איפה לתת גז ואיפה לתת ברקס. ובמקום הזה, זה מקום ששווה להשקיע בו קצת יותר. מה זה, מחטים? ברגע במקומות האלה שאני עובד ממש בעדינות, אני צריך לשים לב שאני מוריד רק את הטבעת אביב. אם אני מתחיל לראות גילופים של טבעת קיץ, אז אני עוצר. כי אז הגעתי לאפס, זהו, אי אפשר להוריד יותר, אפשר להוריד עם הסקרייפר צוואר אווז. פשוט צריך לעשות, זאת העבודה ממש עדינה. לאט לאט אני מתקדם, ואני רוצה לראות שלאט לאט זה מצטמצם ונעלם, אבל לא על חשבון הטבעת קיץ. יודעים כמה הכלי הזה שימושי, ואז באזורים האלה אני יכול ממש לגרד, אם אתם תהיו ממש לידי אתם תראו איך זה מוריד יפה. ואני כל הזמן יכול לשחק עם הרדיוס כדי לא לייצר סתם שקע, אני פשוט משאיר רק את הכהה, מסיר את טבעת אביב לגמרי. ואז הקשת אחרי זה גם עם הגימור, שהגב נראה פצצה. במקום הסקרייפר לעבוד עם נייר גס, נייר גס גם עובד, תכף אני אראה, וגם עם הסכין, עם החלק המעוגל של הסכין בקצה, אפשר גם לגרד. אבל הסקרייפר, כמו כל כלי יהודי, אין לו תחליף. הוא באמת עובד מעולה, בטח שהוא חד אין על יהודים. אין. באמת שאין. כן, אז אני ממש מעצב את הגב בדיוק לפי איך שהעץ צמח. בגלל שהעץ הוא לא לגמרי ישר, אני בעצם נכנס עם האצבעות וזה תופס את כל הרדיוסים שיש. כן, כמובן באזור הזה כמו עם עסקים נשיכה, אני נזהר לא לשאף מלא, כי אני אשאף בעיקר את זה. אני עובד מהצד הזה. אני רוצה לרדת רק לניסו. תראה שלי. כן, כמו עכשיו. הוא יודע.